בחדר הזה, במחלקה הנוירוכירורגית בשיבה, מאושפזת מאז מוצאי השבת, תליה בן משיח, בת ה-18, שנפלה מגובה 8 מטרים במתחם האי-ג'אמפ בראשון לציון. היא נפגעה בראשה ועדיין לא שווה להכרה מלאה. יש רגעי רוצרים של אי שקט ובלבול. היא עדיין בטראומה, היא עדיין במכה עצמה. תליה עבדה במתחם האקסטרימי כמדריכה בחודשים האחרונים, שבהם היא ממתינה לגיוס לצהל. בעודה עובדת במעלה מתקן האומגה שבמקום, היא נפלה אל הקרקע ונחבטה בראשה. משהו שם התנתק בריתמה, והיא נפלה, בלי כסדה, על משטח קשיח, לא קשיח, משטח גומי, שלטעמי זה משטח שהוא לא מספיק רך. המצב ההכרתי שלה הידרדר כנראה מהחבלה בראש. אף שהרופאים הכינו את המשפחה גם לרע מכל, היום הם כבר אופטימיים יותר. אני שמח לומר שיש שיפור ניכר במצבה של הבחורה שהתקבלה לנו שלשום לאחר נפילה מגובה רב ובחבלת ראש. היא חזרה להכרה, היא התחילה לשתף פעולה. היא בחורה מאוד חזקה ואני מאוד מקווה ואופטימי שנוכל להעביר אותה כבר בתחילת שבוע הבא למחלקה לשיקום נוירולוגי בבית החולים תל השומר. רוב הזמן היא ישנה וזה טוב שהיא תנוח, ואנחנו מקווים שיקרה נס באמת ושהיא תחזור לעצמה ותמשיך את החיים שלה. המשטרה עדיין חוקרת את הנסיבות שהביאו לנפילתה של תליה. עדויות נגבו מעובדי המקום ומהבעלים. למשטרה יש גם תיעוד מלא ממצלמות האבטחה. עם זאת, איש לא נחקר בשלב הזה בהזהרה. כבר ביום ראשון, האי-ג'אמפ חזר לפעול. התיעודים הללו צולמו היום בצהריים, ובהם נראה כי המקום שאמור להיות עמוס במיוחד בתקופה הזאת של השנה, נותר שומם יחסית. שמעתי מה קרה פה אתמול. יש חשש וקיים תמיד חשש. אנחנו תמיד שומרים על הילדים ומשתדלים לשמור עליהם עכשיו יתר על המידה, ומקווים בעזרת השם לסיים את החופש הזה בביטחון. הבעיה הייתה באומגה, ואנחנו רק קופצים בטרמפולינות. כן, אנחנו לא מסתכנים את עצמנו. בזמן שהמתחם חוזר לשגרה, משפחתה של תליה נותרת עם השאלות הקשות. בינתיים הם לא עוסקים בחיפוש אשמים וממתינים בסבלנות למסקנות המשטרה. אך גם בינם לבין עצמם הם עושים חשבון נפש. אני עד היום לא הבנתי כמה אקסטרים המקום הזה, ולא ראיתי את המקום לפני, ואני קצת... כשהגעת לראות מה... לא האמנתי. לא האמנתי, כאילו... אם הייתי יודעת שהיא... עושה את הדברים האלה, אז אולי באמת הייתי עוצרת אותה. מבית החולים קוראת היום לימור להורים שילדיהם יוצאים לעבודה, לוודא שבמקום העבודה שלהם ישנם נעולי בטיחות נאותים, ושיש מי שדואג שבסוף יום העבודה הם גם ישובו הביתה בשלום.